ערב טוב חברים! אני חייבת להגיד לכם, אני מפחדת מ-2012, ולא בגלל נבואות על סוף העולם. אני מפחדת מהמשך המדיניות הכלכלית הדורסנית ששוחקת את מעמד הביניים ופוגעת בשכבות החלשות. ממשלות ישראל לאורך שנים האחרונות נתיבה רק עם העשירונים העליונים על חשבון האנשים הפשוטים כמונו. מדברים איתנו על צמיחה במשק, אך במקביל לצמיחה זו אחוזי עוני רק עולים ועולים, והנטל העשירונים התחתונים והבינוניים גובר. ואני שואלת, עם מי הצמיחה הזאת באמת מטיבה? לאיזה כיס מגיע אחוזי הצמיחה הגבוהים בסוף? בטח לא שלי ושלכם! אותו משק נשלט על ידי 18 משפחות ששולטות כ-50% מכלכלת ישראל. זה נתון אבסורדי שלא ייתכן באף מדינה מתוקנת. מראים לנו את אחוז האבטלה הנמוך, אבל מה שווה אחוז אבטלה נמוך אם אותם אנשים עובדים לא מצליחים להתקיים בכבוד? אני לא רואה פה צמיחה, הכל כאן עובר! שמי יערה, ואני חברה בקבוצת הבחירה, תנועת הבוגרים של תנועת הנוער המחנות העולים. ביחד עם עוד 30 חברים נוספים בחרתי להגיע לכאן, לאילת ולחבל אילות, ולהקים קיבוץ מחנכים. בתור אשת חינוך אני גאה בחברה הישראלית שהרימה ראש בקיץ האחרון ואמרה בקול ברור, לא עוד! לא עוד להסית אותנו אחד נגד השני! לא עוד ניצול ועושק! לא עוד עבדות מודרנית! בריאות, רווחה, זכויות עובדים וחינוך. בשנים האחרונות מערכת החינוך בישראל נמצאת במצוקה קשה מאוד. בפריפריה, כפי שכולנו יודעים, מצוקה זו קשה פי כמה. לא הגיוני שמערכת שאמונה על עתיד ילדינו נזרקת להשבתות ולא מקבלת את התקציבים הראויים. הפילוסוף היהודי מרדכי בובר אמר, הנוער הוא הסיכוי הנצחי לאושר של האנושות. אך היום במדינה לא נותנים לנוער להגשים את הייעוד הזה. כיתות הלימוד צפופות, המורים שחוקים, חוסר במחשוב ובטכנולוגיה. לא נותן לנוער שום סיכוי לתמוך ולהוביל בעתיד את המדינה. מקצוע ההוראה אולי המקצוע החשוב ביותר, ולמרות זאת היחס שמקבלים המורים לא ראוי למעמדם. המאבק הזה הוא שלנו, של כל שכבות וכל הגילאים, ומחר, בפעם הראשונה במאבק הנוכחי, הנוער הישראלי יצא לרחובות בקריאה ברורה לשינוי מערכת החינוך! יצאו בקריאה לנוער לא להגיע מחר לבתי הספר, ובמקום זאת לבוא ללמוד במאהלים ברחבי הארץ. הנוער הבין שהוא צריך לאחד כוחות עם ההורים ולהיאבק ביחד על דמות מערכת החינוך. גם הנוער האילתי לא יעמוד מהצד ויגיע מחר לגד פרדקין לזעוק את זעקתו. שעל מנת לשנות את הנתונים המדהימים האלה, יש צורך בשינוי עמוק של המדיניות הכלכלית. ישנם צעדים ברורים שהממשלה לנקוט: הורדת המס העקיף, העלאת המס הישיר והגדלת הגירעון התקציבי. הדיון בישראל צריך להתמקד בגודל העוגה ולא באופן חלוקתה. חברים יקרים, הבועה התפוצצה, ישראל רוצה מדינת רווחה! תלמידי אילת, הורי ילדים יקרים, מי שלא הבין, מחר בבוקר, תלמידי...
שכבות י' י' א' וי' ב' בכל הארץ החליטו להשבית את יום הלימודים בבתי הספר, והם מגיעים למעלים בכל הארץ ללמוד. באילת ייבנה מעל מיוחד ליום הלימודים האלטרנטיבי הזה מחר בגן פרטקין, אך ורק תלמידים י' י' ב'. י' א' י' ב' מערבה ומאילת יקיימו שם יום לימודים. במקום ללמוד היסטוריה, הם יעשו היסטוריה.